ראיתי. מיקו לקו! זהו, זהו.
בדיוק, תחת עשה לו בעיה, אתה רואה? הוא אחד על שניכם. לחץ טוב, לחץ טוב. לחץ טוב. לחץ טוב. לחץ טוב ומאבדים, לחץ טוב. לחץ טוב. סתיו, הוא לא עובד. למה? טוב, חזק, חזק. חזק. הלאה, לא נורא, ריקוי. איתה, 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 איתה. מה החלון, כך לא. טוב מאוד, טוב מאוד, תמשיך. אלון!
טוב, אלון, טוב. עוד אחד, עוד אחד. קח לו, אלון, קח לו. כנס, כנס. Let's go!
עוד, עוד אחד. כולם שם שוכבים על הרצפה. איזה כדור! לא! איזה כדור! כל הכבוד על הכדור! אלון יפה! כל הכבוד. זה יפה. כל הכבוד. מודד עם שזה. אלון! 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 טוב, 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 אילי, טוב!
גז, אלון שלך! טוב, עוד אחד! Oh,
צד שני, צד שני! אלון על הקו! טוב, טוב! אין עוד גול! אין עוד גול! אז מה עושים אתה? טוב, טוב! לא, כבולי גם! אין לו, עומק! עומק! אורי! שור, ודיר! יאללה, קדימה, קדימה! טוב, מה? יאללה, לידה, חזק! חזק! יופי! יופי! בסדר גמור, טוב מאוד.
היא לא מוכה. לא מוותר. יפה, יפה. אתם חזק בטלה. תראה, תראה!